קשה לחשוב על בית מסודר ומאורגן ללא חדר ארונות. ואם אומרים את האמת, נגיד מחסן הבגדים המשפחתי. מסכים עם ההגדרה הזאת? משהו כזה. גיורא כהן הוא מעצב ראשי של אידיאל ארונות מקיבוץ נסר סירני. איך מתאימים חדר ארונות לבית שלנו? קודם כל תלוי בספייס שיש לנו בשטח. בדרך כלל מידה סטנדרטית בבית זה 2x2, 180 על 180, שעם זה אנחנו יוצרים בסביבות 6 יחידות. כן, אבל מה הבעיה עם ארון רגיל? מה השתנה מפעם? אם יש אפשרות לעשות חדר ארונות, אנחנו עושים חדר ארונות, היחידות הן פתוחות, חשופות, יש לך יותר ספייס ואת נהנית מזה, זה משהו אחר. אתה אומר זה שדרוג מארון. ממש, זה דבר אחר. אפשר לראות את כל הפריטים חשופים, כן. יש גישה יותר נוחה. שאצלי אגב זה לא יתרון, לבלגניסטים זה בכלל לא יתרון שאפשר לראות את כל הפריטים חשופים. אז זהו, שאנחנו בדרך... זה הרמות על הרמות של דברים. ובדרך כלל כשאנחנו מתכננים את החדר, אנחנו יוצרים את התליות ממול, כך שבחזית זה ייראה יותר מסודר, ואת כל הקיפולים בצדדים, כך שמי שלא יודע לקפל כל כך טוב, כן. זה עדיין יהיה בסדר. מה הסטנדרט? חדר ארונות סטנדרטי. מהו? מבחינת מידות? כן. 1.80 על 1.80? 1.80 על 1.80 זה מידה סטנדרטית, שזה גם משתנה, תלוי בגדלים, כי בדרך כלל היום בבנייה נותנים חדרים שהם גם יותר קטנים, מחשיבים אותם כחדרי ארונות, אבל הם קטנים יחסית. כן. 1.80 על 1.80 זה אומר שלא צריך להחליף בין חורף לקיץ, כי זה מספיק שהכל יעמוד כל השנה, אחד מול אחד? בכל מקרה יש לנו חלופת עונות, בין חורף לקיץ, אנחנו יוצרים תליות תחתונות, תליות עליונות, כמובן לגבי הבגדים אותו דבר, אנחנו מעלים את הבגדי חורף בקיץ למעלה, כן. כך שיהיה לך יותר גישה לבגדים העכשוויים. אז איזה סגנונות יש היום בתחום החדרי ארונות? מה שאנחנו נותנים בעצם, אנחנו יכולים לראות את התמונות רצות של החדר, אם אפשר. מה אנחנו רואים? הנה בואו תסתכלו. מה שאנחנו עושים בעצם זה לא חטא מלא, אנחנו נותנים פינה מעוגלת בנקודת השבירה, כך שהגישה היא מלאה גם לראיית הפריט וגם לשליפה. לא צריך לחפור ולחפש את הפריט מבפנים. אתם יכולים לראות מתקנים מסוימים שנלווים בחדר. בעיקרון מה שחשוב זה עוד פעם לא לעשות חטא, לבצע את השבירה עם מדף מעוגל, כך שהכל נגלה לעין. מעבר לזה, אם בעבר, כאן אנחנו רואים את הדלתות בכניסה בחזית. דלתות הזזה. נכון. למי שיש אפשרות ואין דלת פתיחה. יש גם תאורה יפה למעלה. כן. כן. אם אין לנו דלת פתיחה, אנחנו יוצרים דלתות הזזה בחזית. זה ממש בגודל של ממד החדר הזה. זה 2x2. כן. מתקן מכנסיים למשל שאפשר לראות. מה שחשוב גם להגיד, הדפנות באות עם פאזה מעוגלת. אם בעבר היו נפצעים מהדפנות שהן חשופות, כן. הדפנות באות עם פאזה מעוגלת. זה רך יותר. עם קאנט מסיבי, זה הרבה יותר רך. מאיזה חומר זה עשוי? כל הארונות עצמם עשויים מלמין יצוק. הפלטות האלה בעצם מיובאות מספרד עם תו תקן אירופאי. כן. מה ההבדל בין זה לבין הסנדוויץ'? בדרך כלל לא עושים בסנדוויץ', כי סנדוויץ' מוגבל לגובה של 2.40. במלמין את יכולה לקבל את זה עד 2.70 גובה, שזה בדרך כלל הסטנדרט בבתים, ואנחנו רוצים לתת את המקסימום ניצול בגובה. כן. נותנים את זה 2.70 לרוב, וכמובן שעושים התאמה עם סגירות עד לתקרה, לא משאירים את המרווחים. היחידות הן לא מדולריות, כולל גבים, הכל באותו גוון, אפשר להרכיב את זה לבד? ממש לא. זו הרכבה שהיא יחסית קשה, יש מרכיבים שהם מומחים לזה. גם אם בעלי אומר שהוא יודע להרכיב את החדר הארונות הזה לבד? גם אם הוא יודע, עבודה של חצי יום לפחות, יש המון עבודה, זה הכל מגיע בחלקים וצריך לבנות את זה. ההתאמה של הסגירות זה גם חלק שהוא בלתי נפרד, שהוא מאוד חשוב, לעשות את זה ממש מותאם לשטח. מה היית שם במדף ומה במגירות? במדף? במדף בדרך כלל הולך קיפולים. כן. מגירות אנחנו משתמשים ללבנים. אבל בתמונה הזאת אני רואה המון מגירות בחדר הארונות הזה. נכון, שמה, טוב, זאת סוגה, קצת השתוללנו, אז נתנו יותר מגירות בשביל הדגמה. כן, אבל זה, מבחינתי זה מאוד פרקטי, כי ככה אני יכולה לשים את הקיפולים, או יותר נכון את הבלגן שלי, בתוך המגירה, ואף אחד לא יראה. זה גם אפשר. לא חשבת על זה. לא חשבתי על זה. אני חושבת שזה צריך להעסיק אותי בחברה, למציאת פתרונות לאנשים עם בעיות. מעבר לזה רציתי גם להדגיש, בחדרי הארונות, לרוב בבנייה החדשה יש ספרינקלרים
לכיבוי אש. באמת? אז אנחנו... להצלת הבגדים מפני שריפה? משהו כזה, כן. אך לא מפני ריח העשן וטעם הפחם. ממש עוקפים את הספרינקלרים אם צריך, נקודות חשמל, עמודים שבולטים מהקיר. כן. ועושים את זה על פי התאמה. איזה צבע? אני רואה שהצבע האופייני הוא בש. הצבע... שמנת היום. הצבע שראית בתצוגה זה מולבן. בדרך כלל אנחנו עובדים עם גוונים בהירים, שזה ייתן יותר אור וייתן את התחושה של הספייס. השחורים לא ייטמעו בתוך ה... חשוב לתת... חשוב לתת, נכון. חשוב לתת גב בעיר, כן. שייתן לנו... אתה צריך לבוא איתי פעם לאיזה חברה שיש לי, שאצלה חדר הארונות הוא המקדש, הבגדים מסודרים על פי הצבעים. כן. המפיקה אומרת גם אצלי, ואומרת לי באוזנייה, ולא ידעתי שיש עוד אנשים עם ההפרעה הזאת. תודה רבה, גיורא, על הדברים האלה. שלום לדבר.